הרשו לי להזמין אתכם לחוויה מזככת במעמקי מחילת הארנב של עיתון הארץ. טור דעה שהתפרסם אתמול ומוכיח שוב, כפי שטען מנחם בגין, שהממשלה האחרונה שעיתון הארץ תמך בה הייתה ממשלת המנדט. כי הארץ תמיד באופסייד מול עם ישראל. מצד שני, זה האלון שבת של האליטות. ואנחנו מממנים את התענוג המפוקפק הזה לכל בחירי השירות הציבורי. גברת יסמין לוי, הפובליציסטית שנדבר עליה, היא לא באמת חשובה. ההיסטוריה לא תזכור אותה. ובעוד 50 שנה, אף סטודנט לתקשורת לא יכתוב עליה עבודת סמינר. היא כתבת רכילות שהפכה להוגת דעות. אבל היא בהחלט משקפת את רוח העיתון, שמאז תחילת התמרון בעזה, מצבו הפך ללא פחות מטרגי, מוסרית וערכית. על הנשיא ביידן להסיר את הכפפות ולפעול בתבונה לסילוק העריץ של המזרח התיכון, נתניהו, לפני שזה יחסל את הנשיאות שלו ואת ישראל, כתבה יסמין לוי אתמול בארץ. עד כאן הלחן הרגיל. כעת תשמעו כיצד לדעת לוי על ביידן לממש את תוכניתו. כמו כל דיקטטור של רפובליקת בננות, כותבת הגברת לוי, האמריקאי ודאי עוקבים אחרי מעלליו הגלויים, ובעיקר הלא גלויים של נתניהו. חשבונות בנק סודיים אם ישנם, ראיות על מעשים פליליים לכאורה, בשיתוף קטר, מידע לגבי נסיבות הגלייתו המתמשכת של יאיר נתניהו למיאמי ואף מצב בריאותו. כמובן שלא צריך לשלוח מתנקשי CIA. נתניהו אינו פידל קסטרו. קסטרו פעל למען אזרחיו, אבל כדאי שביידן יפסיק לשחק בנימוס, את המחריב הלאומי הגדול ביותר שקם פה יש לסלק מהשלטון לאלתר. רגע, קסטרו בהחלט פעל לטובת אנשיו. הוא רצח בהם, הוא רדף אותם, הוא הכניס גייז, הומואים, למחנות ריכוז, והוא גם אימץ פרקטיקות רפואיות מתקדמות. Durante sus casi 50 años en el poder, el régimen Castro comunista ha empleado los más crueles e inhumanos métodos de torturas. Decenas de prisioneros políticos cubanos han sido víctimas del denominado tratamiento psiquiátrico intensivo, comúnmente conocido como electroshocks. A mí me dieron en 3 meses 20 electroshocks. 20 electroshocks. אחלה, אחלה, אחלה קסטרו. רק 20 פעמים עשו לה מכות חשמל והיו עוד, באמת. אבל עזבו את הבורות של גברת לוי. תרחמו עליהם. מעולם לא חוויתי משבר מוסרי קיומי, אבל אני יכול להעריך שתגובה מטומטמת כזו, בורה כזאת, יכולה לצאת רק ממי שכל תפיסת עולמו קורסת באחת. אדם שהשקיע את מיטב שנותיו בקו אידיאולוגי של תפיסתו לפחות, שם אותו בצד של הטובים, הנכונים והיפים, ואז פתאום מגלה שהוא בצד של האנטישמים המתואבים ביותר, מצדיקי האונס ומקשיחי הטבח. The point of those stories and the point also of pushing forward the thus far unproved claim of mass rape as a weapon of war on that day, the end point is to dehumanize Palestinians. I think it is more honest and historically correct to say that the uprising of October 7th was an act of armed resistance. Yehudit. Judit nolda betor Yehudit. Ki Yehudia. ויסמין לוי כזכור רק סימפטום. היום בבוקר פרסם הארץ מאמר מערכת עם הכותרת הבאה. הבימאי היהודי בריטי ג'ונתן גלייזר צדק. להזכירכם, אלו הדברים שאמר גלייזר בטקס האוסקר. Right now we stand here as men who refute their Jewishness and the Holocaust being hijacked by an occupation which has led to conflict for so many innocent people. Whether the victims of October the... Whether the victims of October the 7th in Israel or the ongoing attack on Gaza, all the victims of this dehumanization. Auschwitz, Gaza, מה ההבדל? מה ההבדל? רגע, אם היהודים הם הנאצים החדשים והעזתים הם היהודים החדשים, אז איך אתם מסבירים את הדבר הבא? היה הבא. طبعا انا قاعد اكلمك من جوبه بسيم افتح الواتس تبع اقول له وام شوف كيف قتله شوف كيف قتلك فيديو يا ابن قتل اليهود هاي دخل مبلسين يا ابا ربنا يحميك يا رب ربنا يحميك يا رب بالسلامه يا اما انا خلاص يا ابو عمل لك تبص مباشر من جوه انت شايلك يا اما طول الليل ادور لي معاك
יסמין לוי רק דוגמית לעיתונאים שפועלים בעיתון הארץ. יש למשל את המאייר, עמוס בידרמן, שיכול להושיב את בצלאל סמוטריץ' יחד עם נסראללה על אותו ספסל. או פשיסט כמו בית מיכאל, שבשם הליברליות ממליץ להוציא מפלגות דתיות מחוץ לחוק, ומוטציה ערכית. בואכה, אני לא אגיד את מה שאני חושב עליה, כמו אמיר האס, שמנסה לשכנע אירופאים להטיל סנקציות על בני עמה. But if, for example, Europe came and said, okay, from now on, and this I was asking diplomats long ago, Israelis cannot enter Europe freely anymore because Israel does not abide to the international law that we are committed to or to human rights that we are committed to. So let's make the Israelis need a visa to enter Europe. And in the application for a visa, you have to answer a few questions. Are you a settler? Have you committed war crimes? Have you killed children? Have you killed civilians? אין זה המקום להיכנס למקורות המוסר שהביאו אנשים להישב לתפיסת עולם מעוותת כזו. הניסיון לפתור את חידת השנאה העצמית היהודית ארוכה כמו השנאה העצמית עצמה. אם קוראים ליהודים 2,000 שנה כלב, יש בקצה גם מי שנובח. אנו לאכול, כל הכבוד, אין כמו חזים. הוא מכיר את זה, הוא אוהב אותו שהוא חי, תודה. אני אבוא לך הביתה. כן, תבואי.